זה חומש, היה באוטו, כנראה אותו אזרחי שהיה ליד מוצב סופה, מנוקב כדורים, ובתוך החומש הזה נכנס כדור ונעצר באמצע. איזה כדור נכנס? זה. הוא יכול לחדור את האפוד, חז ושלום הוא נכנס לשונאי ישראל, ויוצא מצד השני, לשונאי ישראל. עכשיו הוא חדר לפה, היה צריך לצאת, אבל הוא לא יצא. אתם רואים, חדר, קרוע, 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 יש פה את הברזלים גם של הכדור. הנה פה איפה היה את הברזל של הכדור. הנה עוד חלק, עוד, הנה חלק ממנו מהקליע שנכנס, נכנס חלק מהקליע, קרה. תראו עד איפה הוא הגיע. הדף שלא נקרא, הדף שלא נקרא, זה הדף הזה. זה הדף הזה בפרשת ויקר. מה כתוב? ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. דהיינו, נתן לנו רמז על השבת. הגיע לשבת, נעצר, זה היה ביום שבת. כמו שמי שהייתה לו זכות של שבת, השבת, Appelle les Simon à Shabbat Koulam. C'est pour ça que tout le monde maintenant doit bien comprendre qu'il faut que tout le monde prenne sur soi de faire respecter. Cette guerre, elle n'est pas finie. Mais très bien, Simon à Shabbat. Il faut garder le Shabbat pour qu'il nous protège à tous. Que Shabbat à Shabbat, elle est chez nous. Celui qui protège le Shabbat le protégera.